וכעת אני שמחה להזמין את הזמרת והיוצרת אליזט רטר יחד עם בתה אלין. אליזט היא זמרת מלחינה וכותבת ישראלית ברזילאית, שרה בעברית, פורטוגזית, אנגלית ספרדית, איטלקית צרפתית ורוסית, ומשמשת כשגרירת השאיפה האוניברסלית לשלום ואהבה. שלום, קוראים לי אליזט, אני זמרת ברזילאית ישראלית, מגדירה את עצמי כשגרירת השמחה והאהבה אוניברסלית בישראל וגם בעולם, למה לא? אני מאמינה שבזמן כל כך קשה כמו שאנחנו כולנו היינו בעולם, הדבר החשוב ביותר זה לחשוב על אהבה אוניברסלית, על אחדות ועל זה שכולנו נשמה אחת, כי אם כולנו נפעול למען כולנו פה, אז העולם יהיה מקום יותר טוב. וגם חשוב מאוד גם לפי דעתי לחשוב על עיירות הגשם, על הטבע, שאנחנו כולנו נשמה אחת, יחד עם הכל. אז זה המסר שלי, אליזט, ואני מאוד מקווה שיהיה לכולנו באמת רק הרבה הרבה טוב. אליזט ואלין על שירכן מלא האור ואהבה, ולך אליזט על מסר מלא תקווה.